כי האדם עץ השדה, כמו האדם גם העץ צומח, כמו העץ. לכל אורחינו המכובדים שלום וברוכים הבאים. והשתתפות שלי זה לא סתם, כי במקום הזה מבקרים אלפי אנשים מחבר העמים. ארצנו ישראל היא יוצר של אתרים ומקומות המחזירים אותנו לאירועים קדושים ששינו את פני ההיסטוריה. חברים מכל המוסדות שבאו היום, ומאוד מקווים שנשתף פעולה. посетить это место, встретиться вместе с нами, пообщаться, увидеть друг друга, посмотреть в искренние, красивые, добрые глаза. И спасибо тем людям, которые здесь трудятся.